אז בגלל שאני תלויה רק בבעלי, בעלי הסכים לי להתפנק לכבוד בלק פריידיי, אז הזמנתי לחבילה מאלפת מספירולייף, כמובן שזה בצחוק, כנסו לסרטון הקודם ותבינו לבד. אני רק עכשיו פתחתי אותה, היא כבר יושבת לי על השש איזה 3 ימים, אני נראה לי הספקתי לגעת בה עם כל הצבע בחדר של נעמי שעשיתי, אז כמובן שלקחתי עוד אבקת קקאו, שבאמת כבר אחד יש מלאי של אבקת קקאו, לא רעיון הכי טוב עם סמכים, אבל לא נורא, זה לא good idea. מבחינת מוצרי טיפוח באתר שלהם יצא לי כבר להתנסות בשמפו ובמסכה לשיער שלהם. בגלל שאהבתי, רציתי גם לנסות את זה. זה בעצם כמו סרום כזה לקרקפת לשיער שומני. יש בזה בעיקר צמחים, ורבנה ומנטה. לי יש ממש בעיה של שיער שומני, אז אני אנסה אותה ואני אתקן אתכן. ועל הדרך לקחתי גם סבון אינטימי כדי לנסות. רציתי גם ממש לנסות את זה. זה בעצם תה, זה תערובת, תמצית קפה ירוק, מאצ'ה ולמורינגה. ככה זה נראה, יש בפנים 30. ואז חמודים, שמו לי גם דוגמית של ג'ל חומצה היאלורונית, וקרם פנים לשיקום וחידוש העור. ברור שאני הולכת לנסות את זה. לקחתי פרי הניזרים. אני כבר לא משתמשת בממתיקים, גם לא כבר סוכר זית בקפה. קפה אני עוד בסדר בלי סוכר, אבל שוקו זה ממש חסר לי. אז לקחתי את זה כדי להוסיף גם כשאני מכינה לעצמי שוקו, או אפילו להפיע אפשר להשתמש בזה. לקחתי גם ממש כמו דוגמית כזו של אבקת אגוז קוקוס. אפשר פשוט להוסיף את זה למיץ, לשייק או סתם בתוך מים. ממש כמו אבקת פירות שיש להם, למי שלא מכירה, אפשר למצוא אצלם גם אבקת פסיפלורה, תות, פטל ועוד מלא דברים. והאחרון שממש רציתי לנסות בגלל שיש לי שחלות פוליציסטיות, זה בעצם אבקה של ספירולינה, פלורלה, אני מקווה שאני אומרת את זה נכון, ומורינגה. אפשר לשתות את זה ככה עם מים, או אפשר להוסיף את זה גם לשייק. וזהו, אין, אני פשוט מכורה לאתר הזה.